חכה רגע, חכה, תסתכל אליי. איפה שאני נמצא, יש פה גם כן איזה בור, מין אמבטיה כזה. את האמבטיה הזאת אתה לוקח בין הגלגלים. גלגל ימין, גלגל שמאל, בור באמצע, האוטו עולה בלי בעיה. כמובן להיות בתנועה, כי זה דרדרת. אם תעצר יהיה לך קשה להתחיל. אוקיי, אני מתחיל לעלות. עכשיו, איפה שהסלע הוא, אתה לוקח מימין לסלע, ואז מתיישב, תמשיך ככה. על הגלגלים ככה, יושב. אני יודע לכם אם תעברו את זה. אז תנסה להשיב פה, תקח טיפה ימינה. עצור, עשית טעות, אמרתי לך, תיקח ימינה. לאט לאט רגע אחורה. לא, רגע ימינה. זהו, סע עכשיו, לאט לאט אחורה. עוד אחורה, עוד.